אנחנו נמצאים בתקופה של שלושת השבועות בין המצרים, שהיום הראשון של שלושת השבועות כידוע זה י' ז' בתמוז, שהיה בשבת האחרונה, והיום האחרון של שלושת השבועות זה תשעה באב. שלושת השבועות שנקראים שלושת השבועות בין המצרים, זה ימים מאוד מאוד מיוחדים לנו, לעם ישראל, בפשטות זה ידוע כימים קשים, כימי דין. זה מתחיל, למה י' ז' בתמוז קבעו יום צום ותענית? מכיוון שאז נפרצו חומות ירושלים במלחמה שהיה בין עם ישראל לבין הרומאים, בי' ז' בתמוז נפרצו החומות, שלושה שבועות אחרי זה שרפו את בית המקדש, בתשעה באב. לכן הימים האלה נקראים ימי דין, ימי קושי לעם ישראל, וזה ימים שאנחנו צריכים להתעורר יותר בתשובה, יותר בתפילה, בהתבודדות בימים האלה, כדי לתקן את בחינת הדין שיש בימים האלה. אבל אם אנחנו זוכים לתקן את בחינת הדין, אז צריך לדעת שהימים האלה בפנימיות שלהם, במהות שלהם הפנימית, זה ימים מאוד מאוד גדולים. זה ימי חסד מאוד גדולים לעם ישראל, ועל ידי תשובה, בדרך נכונה, אנחנו מתקנים את הגלות, ובימים האלה זה מסוגל להפוך את הגלות לגאולה. כמו שאנחנו קצת נדבר יותר בעומק ובפנימיות הדבר, איך הופכים את מושג הגלות לעניין הגאולה. מהי גלות ומהי גאולה. אבל לפני שנתחיל לדבר על הנקודה הזאת, רק קצת נזכיר מה זה י' ז' בתמוז, מאיכן נמשך העניין של הדין בי' ז' בתמוז ותשעה באב. י' ז' בתמוז, למעשה, כמו שאמרנו, פרצו את חומות ירושלים, ושלושה שבועות הייתה מלחמה בתוך ירושלים, ובתשעה באב שרפו את בית המקדש. אבל למעשה, זה לא מתחיל בזמן פריצת החומות, ובאמת יש לי י' ז' בתמוז, יש לזה שורש יותר קדום. י' ז' בתמוז היה צריך להיות היום של הגאולה והיום של תיקון העולם. ובפנימיות שלו זה יום תיקון העולם. מדוע? איפה מצאנו את העניין הזה? כידוע, משה רבנו מיד אחרי מתן תורה, יום אחרי מתן תורה, עלה להר סיני ללמוד את התורה 40 יום ו-40 לילה, כמו שכתוב בתורה. ביום ה-40 משה רבנו קיבל את הלוחות, זה נקרא הלוחות הראשונים, והוא ירד עם הלוחות הראשונים לעם ישראל. אומרים חז"ל, אילו משה רבנו לא היה שובר את הלוחות, והיה נותן את הלוחות לעם ישראל, ומדוע הוא שבר? כי באותו יום שהוא ירד עשו את חטא העגל. אילו לא היו עושים את חטא העגל, ומשה רבנו היה נותן את הלוחות לעם ישראל, אותו היום היה מתבטל כל הרע מן העולם. למעשה באותו יום משה רבנו בעצמו היה מקבל את הנשמה של משיח בן דוד, והייתה גאולה שלמה לעולם. איזה יום זה? י' ז' בתמוז. י' ז' בתמוז זה היום שבו משה רבנו סיים את ה-40 יום, ו-40 לילה של לומד תורה מפי הקדוש ברוך הוא. באותו יום היצר רע בלבל מאוד מאוד את עם ישראל, היה שם בלבול גדול מאוד, ולכן עשו את העגל. ואילו לא היו עושים את חטא העגל, זה היום שהיה נקבע לגאולה. זה היה בעצם מיועד להיות היום של הגאולה. אבל בגלל חטא העגל, היום הגדול הזה, שהיה צריך להיות יום של גאולה, התהפך להיות ליום של דין, דין מאוד קשה על עם ישראל. אומר, על זה אומר רבנו אריה הקדוש, יסוד מאוד גדול. אם היום הזה הוא מיועד לגאולה, הוא לא מפסיד, היום הזה לא מפסיד את הערך שלו, לא מפסיד את הקדושה שלו. אין כזה דבר. שום קדושה לא הולכת לאיבוד. אבל אנחנו רואים, הלכה למעשה, שזה יום של דין. אז איך רבנו אריה הקדוש אומר, שהוא לא הפסיד את המעלה שלו ואת הקדושה שלו, נהפוך הוא, הרבה צרות קרו לעם ישראל בי' ז' בתמוז, בגלל חטא העגל. מסביר רבנו אריה הקדוש, נכון שהיום הזה עכשיו זה יום של דין, אבל הקדושה קיימת. היא קיימת ביום הזה, רק היא התלבשה בלבושים ובמסכים של דין. אם הקדושה לא התבטלה, כי קדושה לעולם לא מתבטלת, היא יכולה להיעלם, להסתתר בתוך לבושים וכיסויים, אבל בפנימיות היא קיימת. לכן אם אנחנו זוכים, והיום בעזרת השם זה מה שנלמד, איך זוכים להגיע מהחיצוניות אל תוך הפנימיות של הימים האלה, של י' ז' בתמוז ושאר הימים, אם אנחנו זוכים להגיע לפנימיות, אנחנו זוכים גם עכשיו לגלות את קדושת הימים. לכן כתוב,
של העתיד לבוא, העתידים הימים האלה, שלושת השבועות במצרים, להיות ימים קדושים מאוד לעם ישראל. ברגע שבוא משיח צדקנו, הכל יתהפך לטובה גדולה מאוד. אז יתגלה קדושת הימים האלה. לכן, זה י"ז בתמוז, זה יום שבו היה צריך להיות תיקון העולם, הגאולה השלמה הייתה צריכה להיות ביום הזה, בגלל חטא העגל, עם ישראל, הפסדנו את זה. לא הפסדנו את זה לגמרי, הכוונה נדחה. הילולה לחטא העגל, בי"ז בתמוז לפני 3,300 שנה, היינו כבר בגאולה, אנחנו היינו אמורים עכשיו להיות 3,300 שנה כבר בגאולה. היינו כבר לא בגן עדן תחתון, היינו כבר בגן עדן עליון, לפי הבחינה הזאת. זה י"ז בתמוז, וכל זה קרה בשנה הראשונה שעם ישראל יצא ממצרים. משה רבנו התפלל על עם ישראל, הצליח לבטל את הכעס, את אחרון אף שהיה לעם ישראל. שנה אחרי זה, שנה, זה בשנה השנייה שעם ישראל יצא ממצרים, היה הזדמנות שנייה לעם ישראל להביא את העולם לתיקון, לתיקון ולגאולה השלמה. ואז הקדוש ברוך אמר לעם ישראל, תיכנסו לארץ שלושה ימים, דרך שלושת ימים, והכל יסתדר. אבל בכל אופן היה ניסיון גדול לעם ישראל, ועם ישראל אז ביקש את המרגלים, ויצאו, זה היה ערב ראש חודש תמוז, זה כ"ט בסיוון, יצאו המרגלים ל-40 יום, זה בשנה השנייה שעם ישראל יצא ממצרים. 40 יום הם תרו את הארץ, מתי הם חזרו לעם ישראל, מתי המרגלים סיימו את השליחות שלהם, זה היה בתשעה באב. בתשעה באב הם סיימו את השליחות שלהם. המרגלים כידוע הוציאו דיבת הארץ. במו הארץ טובה, הארץ הבא התחלה בדבש, אפס כעם היושב במבצרים, לא נוכל, לא נוכל להתגבר עליו. והם החלישו את כל עם ישראל במה שהם אמרו, 10 מתוך 12 המרגלים. ובגלל זה, מהסיבה הזאת, הפסדנו את הכניסה לארץ ישראל עם משה רבנו. הכתוב בספרים, אילו המרגלים היו באים ואומרים, הארץ טובה, אין שום בעיה, בואו ניכנס לארץ. מה היה קורה? אילו המרגלים לא היו מוציאים דיבת הארץ ולא היו מחלישים את עם ישראל. מה היה אמור לקרות? בתשעה באב המרגלים חזרו, בי' באב, זאת אומרת יום לאחרי זה, עם ישראל היה אמור ללכת לארץ ישראל שלושה ימים, י' ג' באב, בשנה השנייה, היו נכנסים לארץ ישראל, בט"ו באב, אותה שנה, משה היה בונה את בית המקדש עם עם ישראל, היה מגיע הגאולה השלמה. זאת אומרת שבעצם זה היו שני ימים, י"ז בתמוז, כמו שאמרנו קודם, עכשיו, בתשעה באב, זה היה היום שאילו המרגלים היו חוזרים, ואומרים, הארץ טובה, בואו ניכנס, היום הזה היה פועל שתוך כמה ימים כבר הייתה גאולה השלמה. לכן י"ז בתמוז ותשעה באב זה שתי ימים שבפנימיות שלהם זה ימים של קדושה מאוד מאוד גבוהה, של ימים של גאולה. לכן כתוב שהימים האלה עתידים להתהפך להיות ימים טובים לעם ישראל. יהיה לנו חגים בי"ז בתמוז ובתשעה באב, שלושה שבועות עכשיו זה חול המועד, נהיה בקדושה מאוד גדולה. כשיבוא משיח צדקנו ויגלה את הפנימיות ואת האמת של הימים האלה. אבל בגלל חטא העגל שהיה בי"ז בתמוז, חטא המרגלים שהיה בתשעה באב, זה גרם שכל שלושת השבועות האלה התהפכו לדין. כמו שאמרנו קודם, זה לבוש של דין, זה לא המהות של דין, זה רק לבוש של דין. מה עבודתנו? עבודתנו היא לזכות, לגלות את החסדים ואת הפנימיות של הימים האלה, של הימים האלה, על ידי הדרך של התשובה, כמו שנתבונן, בעזרת השם בהמשך, על ידי התשובה אנחנו זוכים, אנחנו יכולים לזכות כבר בימים האלה, כבר עכשיו, כל אחד באופן פרטי, למרות שיש דין בעולם, אנחנו יכולים להפוך את הימים האלה לימים של קדושה מאוד מאוד גבוהה, שיתגלה לכל אדם קדושה מאוד גבוהה. לכן כתוב על הימים, על שלושה שבועות בין המצרים, כתוב במגילת איכה, כל עודפיה השיגוה בין המצרים. הפירוש הפשוט של הפסוק זה שכל הרודפים אחרי עם ישראל, רודפיה זה הכוונה לכלל עם ישראל, כנסת ישראל, השכינה הקדושה, כל מי שרודף אחרינו כל הדורות, בימים האלה יכל לעשות לנו, וההיסטוריה מלמדת שהיו צרות גדולות מאוד לעם ישראל בשלושת השבועות האלה. זה הפירוש הפשוט שהוא אמת. אבל פנימיות, היום תלמידי הבעל שם טוב, כל מי שרודף אחרי השכינה, כל רודפיה, כל מי שרודף אחרי השכינה בשלושת השבועות בין המצרים, יכול להשיג אותה. כל רודפיה השיגו בין המצרים, מי שמחפש את הנקודה הפנימית, העמוקה, יכול להשיג את זה דווקא בשלושת השבועות. ובאמת שני הפירושים נכונים. אם אנחנו בחיצוניות
אז זה ימי דין. אבל אם זוכרים להגיע לנקודה הפנימית, אנחנו יכולים לגלות החסדים הגדולים שיש בתוך הימים האלה. בעזרת השם, נדבר קצת מה העבודה, מה העבודה שלנו בשלוש השבועות בין המצרים, שנזכה, בעזרת השם, גם אנחנו וגם כלל ישראל, לגלות החסדים שיש בימים האלה, ותשעה באב יצא עוד שבועיים וחצי, שבעזרת השם, בתשעה באב נזכה לאכול כבר זה, בתשעה באב, בתשעה באב וביוד באב, נאכל כבר כבשים בבית המקדש. בדרך אגב, כבר הייתה תקופה כזאת בעם ישראל, שבתשעה באב היו אוכלים. מתי זה היה? גם בית המקדש הראשון, גם בית המקדש השני, שניהם נחרבו בתשעה באב. בין חורבן בית המקדש הראשון לבניין בית המקדש השני היה גלות בבל 70 שנה. כשנחרב בית המקדש הראשון בתשעה באב, כבר קבעו חכמי אותו הדור את תשעה באב ליום צום. זה היה בגלות בבל, היו מטענים וצמים בתשעה באב. אבל אחרי 70 שנה הגיעו לארץ ישראל, בנו את בית המקדש השני, תשעה באב היה הפך להיות יום של שמחה. לכן כל זמן בית המקדש השני, במשך 420 שנה, כשהיה בית המקדש השני, למעשה בתשעה באב לא היה שום צום, לא היה תענית. רק אחרי חורבן בית המקדש השני, שזה גם היה בתשעה באב, אז קבעו את התענית עד היום, לכן השנה בעזרת השם כבר נאכל כבשים, נאכל כבר את הקורבנות בבית המקדש. עכשיו נתבונן קצת מהי העבודה שלנו. מה העבודה שלנו בשלושת השבועות, איך אנחנו יכולים לזכות להשיג ולהגיע לתוך הפנימיות של הדבר. נגיד הקדמה קצרה לדבר. בבוקר, בברכות השחר, אנחנו אומרים, הברכה הראשונה למעשה. אלוהי נשמה שנתת בי, תאוריי. אתה וראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי ואתה משמר בקרבי. וכולי. יש לנו את הברכה, מן הסתם כולם מכירים את הברכה הזאת. כתוב, בספרים הקדושים כתוב שהברכה הזאת באמת היא ברכה מאוד מאוד גבוהה. מדוע? כי בברכה הזאת, חז"ל שתקנו את הברכה הזאת, הלבישו בתוך הברכה הזאת את כל שורש הנשמה של כל אדם יהודי. אנחנו אומרים, נשמה אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי. מה זה תאורה? מעולם התאירו. שורש הנשמות של עם ישראל, מה שאנחנו לומדים מהברכה זה מעולם התאירו. מה זה עולם התאירו? יש כזה עולם. רוחני מאוד מאוד גבוה, הרבה הרבה מעל עולם האצילות, אין לנו שום הבנה והשגה בזה. בברכה אנחנו מגלים ששורש נשמתנו זה מעולם התאירו. לאחר מכן הנשמה התלבשה בלבושים. הנשמה יש לה כמה חלקים. אתה וראתה, מעולם הבריאה, לכן כתוב בראתה, מלשון בריאה. אתה יצרת, מלשון יצירה, זה מעולם היצירה. אתה נפחת בקרבי, מעולם העשייה. פירוש הדבר שכל יהודי יש בקרבו נשמה אלוקית שהיא חלק אלוה ממעל ממש, כפשוטו חלק אלוה ממש, בכל יהודי יש את זה. אם אדם על פי ההלכה הוא יהודי, יש לו את הנשמה הזאת. זה לא משנה מה הוא עושה בעולם הזה, גם אם הוא עושה שטויות. הנשמה, הוא לא מאבד את הנשמה. יהודי לא יכול לאבד את הנשמה שלו. לכן, הנשמה שיש, שהקדוש ברוך הוא נתן בקרבנו, זה נשמה שהיא באה מכל העולמות הרוחניים, ובזה, כמו שכתוב הרבה בזוהר הקדוש, רבנו ארי כותב על זה באריכות דברים, לכן שורש נשמות ישראל, הנשמה של האדם היהודי, יותר גבוהה מנשמת המלאכים, גם המלאכים הגדולים ביותר. הנשמה של האדם היהודי יותר גבוהה, כי אנחנו נמשכים למעשה כביכול מהקדוש ברוך הוא בעצמו, הנשמה של האדם היהודי. הנשמה, איך זה מתגלה? בכלליות, איך הנשמה מתגלית בתוכנו? כל הכוחות, הנפש שיש לנו, אם זה במחשבה, אם זה בהרגשה, גם בתאוות, זאת אומרת, זה חוכמה, מחשבה, הרגשת הלב, תאוות, כל זה, איך האדם חושב, איך האדם מרגיש, איך האדם מתאווה תאווה, כל זה זה אור רוחני של, שמאיר בתוך האדם, וזה הגילוי שלנו, ככה אנחנו מגלים את הנשמה שלנו. הגילוי של הנשמה בקרבנו זה בבחינות האלה, מה שאנחנו רוצים דברים, מה שאנחנו חושבים, מרגישים ומתאווים. זה החלקים שבתוכנו הנשמה מתגלה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדרך של בחירה, בין טוב ובין רע. אבל כשאנחנו מרגישים את הנשמה בתוכנו, כלומר חושבים, מרגישים, מתאווים, הקדוש ברוך הוא רוצה שניקח את כל הגילוי הזה בתוכנו, את הכוחות האלה שמתגלים בתוכנו, שהם כוחות הנשמה שמתגלים בתוך האדם, ניקח את הכוחות האלה ונזכה לעבוד אותו בכוחות האלה. אם זה על ידי תורה, תפילה, מצוות, מעשים טובים, צדקה, חסד,
כל הבחינות של התורה, התורה נותנת לנו דרך איך להשתמש נכון בכוחות הרוחניים שהקדוש ברוך הוא הטביע בתוכנו, שזה נקרא אלוהי נשמה שנתת בקרבי. אז זה הכוח, האור הרוחני שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו, שזה חלק אלוקא ממעל, שהקדוש ברוך הוא רוצה ומצפה מאיתנו שנבחר לעבוד איתו בגילויים האלה שיש בתוכנו. באיזה אופן? אם זה למשל בבחינת המחשבה, שנשתדל עד כמה שכל אחד יכול לחשוב יותר בעניין של תורה, בעניין של אמונה, בעניין של השגחה פרטית. הלב נשתדל להרגיש את הרגשות האמיתיים, שזה אהבת השם, יראת השם, וכן הלאה וכן הלאה, בכל דבר ודבר. אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה בחירה בעולם הזה, וכך הוא ברא את העולם, שאנחנו נהיה בתוך מציאות של בחירה בין הטוב ובין הרע, לכן יש מציאות של יצר הרע. ומה היצר הרע פועל בעצם? הוא לוקח את האור הזה, את האור של הנשמה האלוקית שבקרבנו, ומוריד אותה לבין הקליפות. רוצה להוריד אצל כל אחד מאיתנו לבין הקליפות. מה הכוונה להוריד אותה בין הקליפות? כוונה, את כוח המחשבה שבתוכנו, בוא תחשוב על שטויות העולם הזה. לדוגמה, מה זה נקרא לחשוב על שטויות העולם הזה? יש, דוד המלך כותב בתהילים, שיביתי השם לנגדי תמיד. זה התהילים, זה הקדושה. זה לעומת זה עשה אלוקים. אז כנגד זה יש כוח, כנגד שהביתי השם לנגדי תמיד, יש כוח אחר, שפועל חזק, זה היצר הרע. מה זה כנגד שהביתי השם לנגדי? שהביתי הדולר לנגדי תמיד. זה האדם קם בבוקר, אומר, מודה אני לפניך שבראת יורו, סטרלינג ודולר, ומי שש בבוקר שהוא קם מוגדל, עד שתיים בלילה, לא מפסיק לחשוב רק על הממון. בדור שלנו זה לא מצוי, אנחנו דיברנו על דבר שהיה פעם, זה יצרה שהיה פעם, היום זה כבר לא מצוי כזה יצרה. אז זה בחינה אחת. אחר כך הוא יכול לקראת איזושהי תאווה מתאוות העולם הזה, כמו שמן הסתם כולנו יודעים, שהביתי השם לנגדי תמיד, שהביתי איזה תאווה לנגדי תמיד. מה הבחינה של איזה כוח יש לו יצרה? הכוח שלו זה לקחת את הנשמה האלוקית עצמה, את האור האלוקי שבתוכנו, ולהוריד אותה לתוך תאוות העולם הזה, מידות לא טובות וכפירה של העולם הזה. זה הבחינות שהוא מנסה להוריד. הוא שואף להוריד את האור האלוקי שבתוכנו, להוריד את זה לתוך העולם הזה. העבודה שלנו זה הרבה חלקים מהנשמה האלוקית של רובנו ככולנו כבר נמצאים שם. בדור שלנו, הנקודת התחלה זה כבר שיש לו כבר חלקים שבועים אצלו לא מעטים. ככה הקדוש ברוך הוא רצה, שלא נתחיל מקו אפס, אלא אנחנו מתחילים ממקום אחר לגמרי. הרבה חלקים מהנשמה האלוקית נמצאים בגזרה שלו, נמצאים כבר בשטח שלו. עבודתנו היא, בעולם הזה, זה לזכות להוציא את החלקים שנמצאים אצל היצרה, להוציא אותם, להוציא את זה מידיו ולהחזיר את זה לקדושה. מיד נראה איך, מה אנחנו יכולים לעשות בזה. אבל כתוב בספרים הקדושים יסוד מאוד גדול. כל המושג גלות זה שהנשמה או אור, חלקים של הנשמה שהקדוש ברוך הוא נתן בקרבנו נמצאים שבועים, וזה נקרא הגלות, בתוך גלות היצרה, זה המושג של גלות. מה שאנחנו יוצאים לגלות ומחוץ לארץ ישראל, זה תוצאה חיצונית כבר של הגלות הפנימית. אבל צריך לדעת כלל גדול מאוד. התיקון של הגלות זה לא התיקון. זה שאנחנו גרים, ברוך השם, תודה לקדוש ברוך הוא בארץ ישראל, זה ודאי מתנה מאוד גדולה. אבל זה עדיין לא תיקון הגלות. כי תיקון הגלות צריך להיות שנוציא את הנשמה האלוקית שבקרבנו, נוציא את זה מידי היצר הרע. מדוע? כי ברגע שהנשמה נמצאת עדיין אצלו, ואצלו זה הכוונה, הוא נותן לנו מחשבות של תאוות, של מידות רעות, זה הגלות האמיתית שכתוצאה ממנה יש גם גלות חיצונית. אז הגלות החיצונית מתחילה להתקן, עדיין לא תוקנה לגמרי, כי לא כל עם ישראל נמצא בארץ ישראל, אבל הגלות החיצונית מתחילה כבר להתקן, שחזרנו לארץ. עכשיו העבודה שלנו זה תיקון הגלות הפנימית. זה להוציא את הנשמה שבתוכנו, להוציא את זה מידי היצר הרע. עוד כתוב בספרים יסוד מאוד גדול. יש כוחות שונים של היצר הרע. כמו שאנחנו יודעים, כל אחד מאיתנו כבר נתקע. כמו שאמרנו קודם, לפעמים זה תאוות ממון, לפעמים זה תאווה ידועה, תאוות ניוף, לפעמים זה גאווה, לפעמים זה כבוד, לפעמים זה כפירה, כל מיני בחינות. כתוב, הזוהר הקדוש אומר, לכל אומה ואומה
יש כוח מיוחד ביצרה. יש להם את כל הכוחות, אבל לכל אומה יש כוח מיוחד של היצרה. למשל, אצל המוסלמים, זה, הרבה פעמים אנחנו רואים את זה. התורה בעצם אומרת, הרבה פעמים מתפלים, איך הם יכולים להיות כאלה אכזריים? אז הפליאה באה בגלל שלא למדו טוב חומש בראשית. מה כתוב? ישמעאל, פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. שימו לב שלכאורה יש פה שאלה לשונית. מי שזוכר עכשיו שיעורי דקדוק, עכשיו זה מי שרוצה שיכוון לעשות תשובה, אז שלא יקשיב בכיתה ה' לשיעורי דקדוק של המורה בבית ספר. עכשיו אנחנו עושים תשובה על זה. אז כתוב בתורה, פרא אדם, לכאורה, זה טעות לשונית. המורה לדקדוק, אם היא לא לומדת תורה, היא תגיד שזה טעות בתורה. מדוע? כי כל דבר יש נושא, ויש התואר של הנושא. למשל, הנושא זה אדם, התואר שלו אדם חכם, אדם נאה, אדם טוב. שימו לב, מה אנחנו אומרים קודם? את התואר או את הנושא? בלשון העברית. אנחנו לא אומרים נאה אדם או חכם אדם, אנחנו אומרים אדם חכם. קודם כל זה נקרא השם עצם, הנושא העיקרי, לאחר מכן אנחנו מתארים אותו. ככה זה הדקדוק העברי. אז אנחנו מתארים את הנושא המרכזי, ואחר כך באיזה תואר אנחנו מכנים אותו. לכן לא נגיד חכם אדם, אדם חכם. קודם כל האדם, אחר כך החכם. שימו לב, לגבי ישמעאל, לכאורה, המורה לדקדוק בכיתה ה', אתה אומרת שיש פה טעות. למה? אנחנו אומרים, ישמעאל פרא אדם. מה היה צריך להיות? לפי כללי הדקדוק שלנו, מה היה צריך להיות כתוב? ישמעאל, אדם פרא, אדם פראי. לא צריך להיות כתוב פרא אדם. קודם התואר, ואחר כך הנושא עצמו. זה בעיה, זה שאלה במבחן, בכיתה ה', וזה מי שזוכר, שיסב יעשה חשבון, שיעשה תשובה, שלא יקשיב שיעורי דקדוק בכיתה ה', לכאורה, זה טעות. אבל באמת, מה התשובה לזה? התשובה היא שישמעאל, הנושא הוא לא אדם, ישמעאל הוא פרא, התואר שלו הוא אדם. זאת אומרת, לקחו איזה בריאה פראית, הלבישו אותה בדמות של אדם. לכן, קודם כל ישמעאל הוא פרא, המהות הפנימית שלו הוא פרא, רק זה בצורה, בתואר של בן אדם. זה עומק הפירוש שמה שכתוב בתורה, ישמעאל פרא אדם. אז אצלהם זה הרציחה, זה הכעס, ההקפדה. למשל, יש אומה, אנחנו לא רוצים להגיד לשון הרע על האומה הזאת, אבל האומה הזאת זה שיביתי הכסף לנגדי תמיד, שם זה המרכז. זה מי שהיה פעם בעם הזה, אז הוא יודע שמה, מהבוקר עד הלילה זה רק ממון. הערך של האנשים, הכבוד של האנשים, החיים של האנשים, הכל זה הולך אך ורק לפי כבוד. אומר הזוהר הקדוש דבר נורא. בשעה שאנחנו נופלים לאיזושהי תאווה או לאיזושהי מידה לא טובה, יש אומה כנגד התאווה, כנגד המידה הזאת. לפי איך שאנחנו נופלים לתוך המידה, כך האומה הזאת שולטת עלינו. הכוח של האומות לשלוט עלינו, לאיים עלינו, להשפיע עלינו, לכוון אותנו, זה הכל הולך. אומר הזוהר הקדוש, לפי כמה שנפלנו במידה של האומה. ואם יש אומה שהיא, השורש שלה זה תאוות ממון, אם אנחנו נופלים לתאוות ממון, לכן אנחנו בכל דבר ודבר, אנחנו נצטרך לשאול אותה. לכן, וכיוון שבעוונותינו נפלנו לתאוות ממון, ואנחנו יודעים שזה ניסיון מאוד גדול בדור שלנו, לכן אם נתניהו לא יודע את זה, אם יש מישהו שמכיר אותו צריך להגיד לו את זה. לכן אם נתניהו רוצה להעמיד שתי קרוונים ביהודה ושומרון, מה הוא צריך לעשות? הוא חייב להתקשר לאובמה, לבקש ממנו אישור. אם אובמה לא מאשר לו את זה, אז הוא יעמיד שתי קרוונים שבלי רשות, למחרת הוא יקבל טלפון ואומר ויגיד לו, נתניהו, נו נו נו, אוי ובואי מה שאתה עשית. איך זה שהם, יש להם את הכוח, את הרשות, להגיד לנו אם לשים קרוון ביהודה ושומרון או לא. זה שייך אליהם? אלא מכיוון שאנחנו נפלנו למידה שלהם, לכן הם מקבלים כנגד זה את הכוח לשלוט עלינו ולהניג אותנו. זה אומר הזוהר הקדוש, זה סוד הגלות. לכן האומות יכולים לשלוט עליהם, בגלל הנקודה הזאת. לכן, אם נתניהו היה רוצה באמת לפתור את המערכת יחסים שלו עם ארצות הברית, ובמקום לבוא, להתקשר לאובמה, לבקש לנו רשות, מה היה עושה נתניהו? היה מתקן תקנה לאומית.
יום ראשון, בעזרת השם, היום אנחנו ביום שלישי בערב, יותר טוב, כן, יום ראשון הקרוב, אפשר לדחות את זה עד יום ראשון, מ-10 בבוקר עד 10:05 בבוקר, כל עם ישראל חייבים לעשות תשובה על תאוות ממון. היינו עושים 5 דקות תשובה על תאוות ממון, ב-10:06 דקות אובמה מתקשר לנתניהו, אומר לו, נתניהו, אני לא רוצה להתערב לך יותר בעניינים שלך, תעשה מה שאתה רוצה, אני עושה תשובה, אני מבקש לך סליחה, שהלחצתי אותך בעבר, מהיום אני כבר לא אגיד לך שום דבר יותר. הגויים רוצים להתבטל אלינו, רק מה? אנחנו לא מאפשרים להם להתבטל אלינו, כי אנחנו לא זוכים לתקן את הסוד, את הנקודה הפנימית של הגלות, לכן הם יכולים לקבוע לנו, להניג אותנו וכן הלאה. העבודה שלנו בשלושת השבועות, שלמעשה אנחנו בגלות, מחורבן בית המקדש, אנחנו בגלות, העבודה שלנו, השלושת השבועות האלה זה תיקון הגלות, זה לבוא לנקודה הפנימית, לתקן את הגלות הפנימית שבתוכנו. ברגע שאנחנו זוכים לתקן את הגלות הפנימית שבתוכנו, ממילא אנחנו זוכים להמשיך תיקון על כל העולם כולו. זה אנחנו מוציאים את עצמנו מכל הדמיונות של, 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 של עם ישראל עכשיו, שעם ישראל חושב שצריך לשאול כל אחד בעולם ולמצוא חן בעיני כל אחד בעולם מה אנחנו עושים, על ידי זה אנחנו למעשה עוזרים מאוד מאוד לכל המציאות, למציאות שלנו. מהי העבודה שלנו בהלכה למעשה? העבודה זה להוציא את הנשמה האלוקית שנמצאת בתוך הקליפות, להוציא אותה, להחזיר אותה למקומה. מה זה מקומה? עם הקדוש ברוך הוא. להחזיר אותה למקומה זה להחזיר אותה לקדוש ברוך הוא. איך עושים, איך אנחנו זוכים לעשות עבודה כזאת, להוציא את הנשמה מבין הקליפות ולהחזיר אותה לקדוש ברוך הוא? רבנו אומר, יש בזה שתי נקודות יסודיות בדבר הזה. דבר ראשון, רבנו אומר, כתוב בתורה סמך זין, בליקוטי מוהר"ן, חלק שני. רבנו אומר, דבר ראשון, אדם צריך לדעת באיזה גלות הוא נמצא. הכוונה שאדם לא צריך לפחד מלדעת את האמת על עצמו, שהוא כעסן, שהוא בעל גאווה, שיש לו כאלה תאוות. נכון, למרות שבדור שלנו יש קצת סיוע בדבר הזה, אבל יש יצר רע שאדם מפחד לדעת את האמת על עצמו. זה יצר רע שגורם לאדם לפחד לדעת איפה הוא באמת נמצא. אנחנו צריכים לרצות, לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לנו לדעת איפה אנחנו נמצאים, באיזה בחירה אנחנו נמצאים. וזו התפילה וההתבודדות שלנו, והזכות של הצדיק מאוד מסייעת בזה, כמו שכתוב בליקוטי מוהר"ן, שעל ידי התקרבות לצדיקים עוזרים לאדם לדעת את האמת על עצמו, משמיים עוזרים לאדם לדעת את האמת על עצמו, ואדם צריך לבוא ולהגיד, לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא, תאיר לי את העיניים שאני אדע באמת איפה אני אוחז, שאני לא אהיה מדומיין בדבר הזה, שאני לא אחשוב שאני כבר למה אני נשארתי בדור הזה? אני כבר מתוקן לגמרי. יש כאלה שמסתובבים עם הדמיון הזה, אני מתוקן לגמרי. למה נשארתי בדור? הדור צריך אותי. אני צריך להתפלל על הדור, אני חייב לזכות את כל עם ישראל בדור הזה, לכן הקדור, אני, המקום שלי כבר בגן עדן עליון, אבל נשארתי בעולם הזה רק בשביל לזכות את הדור. אומר רבנו, זה הבירור הראשון של הדמיון המדמה בתוך האדם. ובאמת, היצר הרע הוא מפחיד אותנו. אם תדע את האמת על עצמך, מי יודע מה יקרה מזה אם אתה תדע את האמת על עצמך? צריך לדעת, לא נכון, זה שקר של היצר הרע. לא משנה איפה האדם נמצא. אפילו אם חלילה האדם נמצא בתאוות הכי גדולות של העולם הזה. אפילו אם האדם נמצא במידות הכי מקולקלות הוא הכעסן הכי גדול, הוא הבעל גאווה הכי גדול שיש. שמעתי לפני יותר מ-20 שנה מאדמו"ר מפוריסוב, שהוא אמר לי ככה, בלשון הזאת הוא אמר לי. אמר לי, הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם על שום מידה רעה שיש לו ושום תאווה שיש בו. על זה אין שום הקפדה לאדם. מה הקדוש ברוך הוא מקפיד על האדם? שהאדם לא אמיתי עם עצמו. היצר הרע מסתיר מהאדם את האמת שלו, והוא אומר, אני ברוך השם, למה אני גר בחולון? כדי לזכות את כל חולון. מה החולון הייתה עושה בלעדיי? אז אני מתפלל על חולון, אז כל חולון חיה בזכותי. אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, על זה ההקפדה. האדם הפוך, כל העבודה שלנו זה נקרא ציון במשפט תיפדה. מה זה ציון במשפט תיפדה? משפט זה שאדם שופט את עצמו במשפט אמיתי, עושה חשבון נפש אמיתי עם עצמו, ולאט לאט, לא בפעם אחת, לאט לאט לומד להכיר איפה הוא אוחז בעולם. כן, יש לי מידת הכעס, יש לי מידת הגאווה, יש לי תאוות של העולם הזה. אבל אחרי שאדם לומד
לאט לאט, זה לא בפעם אחת, זה כל יום רק מספיק קצת, כי אנחנו לא יכולים יותר מדי. כל יום צריך קצת להכיר, שנכיר את עצמנו, ואז עם הבחינה הזאת, מה שהכרנו, מה שהשגנו, אנחנו באים לקדוש ברוך הוא ואנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אני, יש לי מידת הכעס, תציל אותי ממידת הכעס, אני לא רוצה לעשות את המחאה כנגד המידות הלא טובות, כנגד התאוות או כל מיני דברים לא טובים שיש בתוכנו. ועל ידי שאדם לומד להכיר את האמת שיש בתוכו, ואחר כך, אחרי שהוא רואה את האמת, הוא לוקח את האמת הזאת, הוא מעלה אותה בדיבור לקדוש ברוך הוא. כתוב בכל הספרים הקדושים, על ידי זה אדם פודה את נפשו מיד היצר הרע. זה הדרך להוציא את החלקי הנשמה האלוקית שבתוכנו, להוציא אותה מידי היצר הרע, זה על ידי הבחינה הזאת. אנחנו לא צריכים להפוך עולמות, לא צריך עכשיו לעשות סולמות לטפס לשמיים. זה באמת, זה עבודה. אם זוכים לדעת ולהבין את זה, זה לא עבודה קשה, כל אחד יכול לעשות את זה. רק היצר הרע מאוד מבלבל את האדם בדבר הזה. מה נקודת האמת? תהיה אמיתי עם עצמך, כך רבנו אומר בלקוטי מורן, תהיה אמיתי עם עצמך, תראה, תלמד להכיר איפה המידות שלך, איפה התאוות שלך, ולאחר מכן תגיד לקדוש ברוך הוא, תציל אותי מזה. אתה מזהה שאתה כעסן, אל תיכנס לעצבות ולייאוש בגלל שאתה כעסן, אתה נבראת כעסן, זה לא בעיה שלך שאתה כעסן. אם מישהו, השם פה, זה לא אדם השם בזה שהוא כעסן, בששת ימי בראשית נגזר על ראובן להיות אדם כעסן. ככה הקדוש ברוך הוא גזר עליך, שתהיה כעסן. אז זה לא בעיה של... באמת, המידות והתאוות זה לא בעיה שלנו. כי אנחנו לא אשמים בזה. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. אבל הוא רוצה שאנחנו נלמד איך להוציא, איך נפדה את עצמנו מהמקום הזה. והפדיון, זה ציון במשפט תיפדה. הפדיון הוא על ידי, אנחנו פודים את עצמנו מהמקום הזה. על ידי שאנחנו מכירים את האמת, ועם האמת הזאת אנחנו באים לקדוש ברוך הוא, ואנחנו אומרים לו, תציל אותנו. ברגע שאדם עושה את זה, כל פעם שהוא עושה את זה, הוציא עוד חלק רוחני, עוד חלק מהנשמה שלו, מבין הקליפות. וזה לא בפעם אחת. הקדוש ברוך הוא נתן לנו, לכן נתן לנו 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, עד 120 שנה. נתן לנו את העבודה הזאת בעולם הזה, שנעשה את העבודה הזאת לפדות את נפשנו מידי היצר הרע. לכן, יש כלל גדול מאוד בזה. לפעמים יש סייעתא דשמיא. אדם, בפרט אם אדם קצת הולך להתבודד, קצת מתחזק, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, יכול להיות שיום אחד יראו לאדם, יגידו לו, יראו לו משמיים, תראה איפה אתה נמצא, תראה איפה אתה אוכל. פתאום יתגלה לאדם על עצמו, הוא ייבהל, אדם נבהל. מה, אני כזה? כאלה מידות יש לי, כאלה תאוות יש לי? אז הרבה פעמים אדם יכול להגיע לחלישות הדעת שהוא יגלה את האמת על עצמו. אז זה להגיד לכם משהו, בברסלב מה היו עושים? כשאדם היה מגלה את האמת על עצמו, מיד היה עושה סעודת הודיה. מודה לקדוש ברוך הוא, תודה שגילית לי את האמת. עכשיו אני יודע על מה להתפלל. עכשיו אני יודע על מה יש לי להתפלל. כי ההפוך, היצר רוצה להסתיר מאיתנו את האמת הזאת. זה שאדם פתאום מגלה על עצמו את האמת, לכן פעם אמרנו שהיו חסידי ברסלב, היו נוהגים ללכת עם שתי רוגלח לשדה, שאולי יגלו להם את האמת, מיד יעשו סעודת הודיה. על המקום יעשו סעודת הודיה. אז היו הולכים עם רוגלח להתבודדות. אולי הקדוש ברוך הוא יזכה אותי לדעת את האמת על עצמי היום. כי ברגע שאדם יודע את האמת על עצמו, יותר מ-50% מהדרך הוא כבר עשה. כי מה עבודתו של היצר? להסתיר מאיתנו את האמת. אני הכל בסדר, לפעמים היינו בבית קצת של שלום בית, אז היינו רואים, מתחילים להתווכח, האישה אומרת לבעלה, אתה לא בסדר, הוא אומר לו, לא אני בסדר, אני בסדר, את לא בסדר, וחילופי האשמות הדדיות. יום אחד אמרתי לאיזה אחד הבעלים בבית של שלום בית, אמרתי לו, תגיד, היא אמרה לך שאתה לא בסדר, בסדר, אז אתה לא בסדר, מה אכפת לך, תגיד לה, נכון, את צודק, אתה לא בסדר, אני אעבוד על עצמי, בזה התקת את הכל, מה אתה עכשיו לקחת, אתה לא בסדר שלך, העברת את זה עליה, הפוך, אמרו לך שאתה לא בסדר? ברוך השם. אמרו לך שאתה לא בסדר, תגיד תודה שהיא גילתה לך עכשיו סוד. אגיד לה, אשתי היקרה, אני הולך לקנות לך מתנה על זה שגילית לי שלא בסדר. תלך, תעשה תשובה על זה, תגיד לקדוש ברוך הוא, לא בסדר. תעזור לי, כן להיות בסדר. זה כמו שסיפרנו לפני כמה שבועות, שפעם אישה שרבי יהודה הנשיא, רבי יהודה הנשיא נקרא בגמרא רבנו הקדוש. אז אישה שהוא הציע לה שידוך, אמרה לו, אתה לא במהלך כזאת גדולה כמו שאתה חושב. מה הוא עשה? מה הוא אמר לה? לא, לא אני לא במעלה, את לא במעלה. הוא הלך לחכמים, הוא שאל אותם, למה היא אומרת עליי כזה דבר? מה אני צריך לתקן בתוכי? ובאמת הגמרא אומרת, החכמים אמרו לו, מה הוא צריך לתקן? באמת אמרו לו, מה הוא צריך לתקן בתוכו?
והוא היה קודש הקודשים, רבי יהודה הנשיא. כמובן שזה במדרגות רוחניות מאוד גבוהות, זה לא כמו אצלנו. אבל על כל פנים, זה יסוד מאוד גדול. על ידי זה, אנחנו פודים את נפשנו מהעץ הרע. וזה סוד הגאולה. סוד הגאולה, לכן כתוב, ציון במשפט תיפדה. שהגאולה על ידי עבודה ומידת המשפט, על ידי זה אנחנו זוכרים לפדות את עצמנו מהמקומות הלא טובים. אז יש כלל גדול בדבר הזה. העץ הרע רוצה להכניס באדם אי נעימות, מבוכה, פחד, שאני יודע מי אני. לא, אל תפחד, אתה לא אשם בזה, תדע כלל גדול. אפילו אם יגלו לך משמיים, שאתה הכי גרוע בדור הזה, וכבר כמה דורות לא היה בן אדם כזה גרוע כמוך, זה לא בעיה שלך בכלל. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך. הוא רוצה ממך שאתה תהיה הכי גרוע. תעבוד מהמקום שאתה הכי גרוע. זה לא בעיה שלנו איפה אנחנו נמצאים. מדוע? כי כתוב בספרים הקדושים שלפעמים הקדוש ברוך הוא לוקח נשמות מאוד גבוהות, מוריד אותן למקומות הכי נמוכים. מדוע? כי דווקא הם יכולים לצאת מהמקומות האלה. לכן הוא לוקח נשמות מאוד גבוהות, מוריד אותן, והוא רחום מחפר אבון. לאן הוא מוריד אותן? אז זה כלל גדול מאוד. איפה אנחנו נמצאים? זה עניינו של הקדוש ברוך הוא. העניין שלנו זה לדעת את האמת, להגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא רוצים את זה. הנשמה זה נשמה אלוקית. לכן אני בן מלך. אני, כבתור בן מלך, אני צריך להיות בארמון המלוכה. צריך להיות בתוך הקדושה, בתוך תורה, מצוות, מעשים טובים. לא צריך עכשיו להסתובב ברחובות, להסתובב במקומות לא טובים. לבקש את הרחמים האלה מהקדוש ברוך הוא, מתוך המקום שאנחנו יודעים את האמת, זה נקרא סוד הגאולה. סוד הגאולה, על ידי זה יוצאים מגלות לגאולה, על ידי הבחינה הזאת. נקודה נוספת בדרך הזאת, שהיא נקראת עבודה של תיקון הלב. תיקון הלב זה כי עיקר הגלות היא בלב, שהלב שלנו לא נמצא במקום הנכון. בלב יש רצונות והרגשות. הרצונות והרגשות שלנו בגלות. ברגע שאנחנו רוצים ומרגישים את העולם הזה, זה הגלות של הלב. מדוע? כי הלב של האדם היהודי צריך להיות למעלה למעלה, מחובר לקדוש ברוך הוא. יש, כתוב בזוהר הקדוש, לקדוש ברוך הוא גם יש לב. אתם יודעים, יש לקדוש ברוך הוא גם לב. כמובן, זה מבחינה רוחנית. אבל יש לו גם כן לב, והקדוש ברוך הוא מרגיש דברים. כשאנחנו זוכרים לזכך, לתקן את הלב שלנו פה, על ידי זה אנחנו זוכרים לקבל את הלב של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מתחילים להרגיש מה הקדוש ברוך הוא מרגיש. ואתם אנחנו מרגישים מה אנחנו מרגישים כלפי העולם הזה, מה אנחנו רוצים כלפי העולם הזה. כשאדם זוכה לזכך את הלב, לאט לאט הוא זוכה להרגיש את רגשותיו של הקדוש ברוך הוא, שזה המעלה הגדולה ביותר, שאדם מרגיש מה הקדוש ברוך הוא מרגיש. איפה מצאנו את זה? פרשת השבוע האחרונה, קראנו בשבת, פרשת פנחס. מה כתוב? פנחס הרג את זמרי בן סלו, הרג את זמרי בן סלו, שאחרי שהוא הרג אותו, באו עם ישראל בטענה לפנחס, אמרו לו, אתה יודע למה הרגת את זמרי בן סלו? אתה יודע למה הרגת אותו? כי אתה קינית בו. מה הכוונה? מה זאת אומרת כי קינית בו? אמרו, באו לה בטענה, אמרו לו, תגיד, פנחס, אתה אדם כזה צדיק, כזה נקי, אתה ראית אותו בעבירה. באמת, למה הרגת אותו? כי אתה רצית להיות בעבירה הזאת. בפנימיות של הלב שלך, אתה רצית להיות בעבירה הזאת. אבל אתה לא רוצה להיות במציאות כזאת. אבל יש לך את הרצון הפנימי, אתה לא תלך לעשות את זה. כעסת עליו, למה אתה עושה את מה שאני רוצה ולא עושה? הלכת והרקת אותו. מה הם טענו בעצם? הם טענו לפנחס, אתה מקנה בזמרי בן סלו שהוא עשה את העבירה הזאת, את התאווה הזאת. בפנימיות שלך אתה קינית בו. בא הקדוש ברוך הוא, שמע הקדוש ברוך הוא את טענת עם ישראל, מה הוא אומר? בקנו את קינתי. הקדוש ברוך הוא מעיד על פנחס, על הנקיות השלמה שלו. לא, לפנחס אין עולם רגש מקולקל. הרגשות שלו נקיים ותאורים לגמרי, ולמה הוא הרג את זמרי בן סלו? כי אני נתתי לו את הלב שלי. מה גם נתתי לו את הלב שלי? בקנו את קינתי, אני קיניתי. זה קינה שלי, זה לא קינה של פנחס. התורה מעידה על זה. לכן פנחס, זה היה כל כך נקי ושלם אצל פנחס, מה שהוא הרג את זמרי בן סלו. לכן הוא זוכה להיות זה שיבשר על הגאולה, כי פנחס זה אליהו, כתוב בשער הגלגולים, והרבנו הרי קדש כותב בכמה מקומות, שפנחס עברו שנים עד שהוא קיבל שם חדש, והוא אליהו הנביא, והוא יבשר את הגאולה, הוא מלאך הברית, מלאך סנדל, כך הוא נקרא, בצבאות המלאכים. כל זה, מה זה הנקודה הזאת? פנחס זכה לתקן את עולם הלב שלו, את עולם הרגש שלו, כי עיקר הגלות מתחילה שהלב נמצא בתוך הגלות, והלב זה נקרא
הרגשות והרצונות שלנו נמצאים בעולם הזה. כשהרצונות והרגשות שלנו נמצאים בעולם הזה, אנחנו לא זוכים להרגיש את הלב של הקדוש ברוך הוא. אבל אם אדם זוכה לזכך את הלב בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא מאיר לאדם, הקדוש ברוך הוא משפיע לאדם להרגיש את הרגשות שלו. זה עומק עניין פנחס. ואין לך מעלה יותר גדולה מזה שהקדוש ברוך הוא מעיד על הצדיק בקנו את קינתי ולא קינתו. זה לא הוא קינה, זה לא קינה רגילה כמו שאתם חושבים, הוא אמר את זה לעם ישראל. אלא הקדוש ברוך הוא אומר, אני מעיד לכם, יודע תעלומות, אני יודע שבליבו, כל מה שהיה בליבו זה הרגשות שלי ולא הרגשות הרגילים שלו. לפי היסוד הזה, זה מדרגה עצומה מאוד מה שזכה פנחס. זכה למדרגה עצומה, שזה יחידים בדורות, זכו לכזה מדרגה. פה מיד מתעוררת שאלה, שהשאלה של המפרשים. כתוב, למה פנחס זכה לזה? לקבל שכרו. ככה כתוב, חז"ל אומרים, למה פנחס זכה להרוג את זמרי? כדי לקבל שכרו. איזה שכר פנחס צריך לקבל? למה משה לא זכר את זה? למה לא משה הרג את זמרי בן סלול? למה לא אלעזר, אבא של פנחס? לא, היו עוד צדיקים באותו הדור. למה מכל הצדיקים שהיו באותו הדור, דווקא פנחס זכה על הזכות הזאת להרוג את זמרי ושהתורה תעיד עליו, בקנו את קינתי, להיות מלאך הברית, להיות אליהו הנביא, שיבשר לנו את הגאולה. למה לא צדיקים אחרים שהיו באותו הדור? משה רבנו, מה עם משה רבנו? כתוב שבשעה שעלה כל העניין הזה, משה שכח הלכה. הוא התחיל לפקוט, הוא שכח הלכה, הוא לא יודע מה לעשות עם זמרי בן סלול. שכח את זה, כולם שכחו, חוץ מפנחס. פנחס נזכר ועשה את המעשה הזה. שואלים את השאלה, מה הייתה הזכות המיוחדת לפנחס שהוא זכה להגיע למדרגה כזאת כל כך שלמה וכל כך גבוהה, שבנקודה הזאת, בבחינה הזאת, גם משה לא זכה לזה. בנקודה של בקנו את קינתי בעניין של זרימי וסלו, אף אחד בדור לא זכה אלא פנחס. זו שאלה ששואלים המפרשים, מה הייתה המעלה המיוחדת של פנחס? כתוב בספר פרי הארץ, וזה מובא באחד הראשונים, והרב דסלר ועוד כמה ספרים מביאים יסוד נורא מאוד בדבר הזה. אבל כתוב שפנחס היה בעל תשובה בנקודה הזאת של מדיינית. מדוע? אומר פרי הארץ, היה לו יצר הרע של מדיינית. מה לפנחס וליצר הרע של מדיינית? לא שהוא עשה מעשה, היה לו בתוכו, היה לו יצר הרע של מדיינית. מדוע? מכיוון שאימו של פנחס היה לה משורשה, היא הייתה מצד אחד אמא של פנחס. פנחס הוא הבן של אלעזר. אלעזר הכהן היה הבן של אהרון הכהן. אלעזר התחתן עם אישה שאבא שלה היה מדייני. יש אומרים שאבא שלה זה היה יתרו, אבל לכל פנים לפנחס במשפחה שלו, בשורש שלו, היה צד של מדיין. לכן, מכיוון שהוא בא מהשורש הזה, לכן היה לו יצרה של בנות מדיין. אבל פנחס היה כבר הרבה שנים היה לו את היצרה הזה, והם היו, כל זה קרה בשנה 40 שהם היו במדבר. מה הוא עשה 40 שנה? מישהו פעיה, היה פעם במדבר סיני, יודע, זה המקום הכי טוב להתבודד במדבר סיני. כל יום היה פנחס הולך לעשות, לא שעה התבודדות, הוא היה הולך לעשות 3 שעות התבודדות במדבר. יש מדבר, אפשר להתבודד. הוא היה מתבודד על זה, היה צועק לקדוש ברוך הוא, יש לי יצרה של בת מדיין, של בנות מדיין, תציל אותי מהדבר הזה. הוא לא היה מפסיק לצעוק על הדבר הזה. אומר פרי הארץ, בגלל שהיה לו יצרה של זה, והוא לא הפסיק לצעוק לקדוש ברוך הוא על הדבר הזה, בגלל הנקודה הזאת הוא נקרא בעל תשובה בדבר הזה. לא שהוא עשה עבירה, הוא לא עשה עבירה, אבל היה לו יצרה. בגלל שהיה לו יצרה בדבר הזה, על כן, בנקודה הזאת, הוא זוכה להיות יותר גדול גם ממשה רבנו. כי זה נקרא, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. כשאדם נכשל בדבר מסוים, או יש לו יצרה בדבר מסוים, בכוחו של האדם להפוך את זה, את היצרה שיש לו, שיהיה במדרגה הגבוהה ביותר, אפילו יותר ממשה רבנו. לכן פנחס זכה למעלה הגבוהה הזאת. הוא הלך 40 שנה במדבר, כל יום התבודדות, הוא צועק לקדוש ברוך הוא, תציל אותי מהיצר הזה. ההצלה היא שהוא זוכה לתיקון ולזיכוך השלם ביותר בבחינה של הדבר הזה. לכן הוא נקרא בעל תשובה על הדבר, על הנקודה של בת מדיין, ואז הוא מגיע לשלמות הכי גדולה. לכן הוא זכה בקנו את קינתי, להרגיש את קינת השם ולא את הקינה שלו עצמו. אז זה צריך, אומר רבנו, אז זה צריך את הצעקה, את התפילה, את הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, לאט לאט, זה לא לוקח יום אחד, זה 40 שנה לקח לפנחס. הוא הפך את כל זה, עד כמה הוא הפך את זה, שימו לב,
עד כדי כך שהוא התהפך להיות מלאך, אפילו למות, הוא לא עבר מיטה בעולם הזה, כי פנחס אליהו עלה בשערה שמיימה, והוא המלאך שאחראי על התיקון של הדבר הזה. עד כמה גדולה מעלתו של פנחס אליהו בבחינה הזאת. אז יש בחינה כזאת שאנחנו מעלים את הלב מהעולם הזה, מה זה מהעולם הזה? כלומר, להרגיש את העולם הזה, לרצות את העולם הזה, עד שנזכה להרגיש את הלב של הקדוש ברוך הוא, ונרצה את הרצונות של הקדוש ברוך הוא. יש כזה בחינה, וזה סוד הגאולה והגלות. זה עוד בחינה שם מתבוננים, מה זה גאולה וגלות? שהלב מרגיש ורוצה את העולם הזה, זה גלות. שהלב רוצה את הקדוש ברוך הוא, ומרגיש את הקדוש ברוך הוא, זה הגאולה. כאן זה יהיה, יבוא משיח צדקנו, יעזור לכל עם ישראל להעלות את הלב, להעלות את הלב מהעולם הזה, להעלות את זה אל הקדוש ברוך הוא. יש כמה בחינות להסתכל בדבר הזה. הבעל התניא אומר בזה יסוד נפלא מאוד במהלך הזה. כי אפשר להסתכל על מה שדיברנו עכשיו בכמה צדדים. אומר בעל התניא, כידוע, גם כן, גם מהרפואה, מחוכמת הרפואה, בלב יש צד שמאל וצד ימין. חדר שמאלי, עלייה שמאלית, חדר ימין, עלייה ימין. צד ימין, צד שמאל. אם יש ככה במציאות של הלב, הגשמי, יש שתי חדרים, ימין ושמאל, למה זה? כי יש שורש רוחני לימין ושמאל בתוך הלב. אומר בעל התניא, מה זה השמאל שבלב ומה זה הימין שבלב? אומר, בקדושה, השמאל של הלב בקדושה זה שלאדם יש מרירות. מהי המרירות שבקדושה? המרירות שבקדושה היא כשאדם מרגיש מרירות. מהי המרירות האמיתית? מר לי שאני רחוק ממך. שאדם מרגיש מרירות שקשה לו, שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא, זה נקרא המרירות שבקדושה. מה יש בצד הימני של הלב? בצד הימני יש שמחה. מהי השמחה? השמחה היא שלמרות שאני רחוק ממך וקשה לי מהבחינה הזאת, מר לי מהבחינה הזאת שאני רחוק ממך, אבל מהצד השני, זה הצד הימני של הלב, יש לי שמחה שאני זוכה לעבוד אותך מתוך העולם הזה, מתוך המציאות של הקושי הזה. ברור השם, אני זוכה לעשות מצווה, זכיתי להניח תפילין, זכיתי ללמוד תורה, זכיתי להתפלל. אז הימין והשמאל שבתוך הלב, השמאל זה המרירות שאנחנו רחוקים מהקדוש ברוך הוא, והימין זה השמחה שאנחנו זוכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בתוך מציאות של הסתרה, בתוך המציאות של העולם הזה. זה ימין ושמאל שבקדושה. המרירות שבקדושה והשמחה שבקדושה. אומר בעל התניא, מה עבודתו של היצר הרע? להוריד את שתי הבחינות האלה לקליפה. מה זה הבחינה שבקליפה? שהמרירות שאנחנו מרחוקים מהקדוש ברוך הוא רוצה להפוך את זה למרירות, למה אין לנו, למה לא השגנו את התאוות של העולם הזה? מה זה השמחה שבקליפה? שהשגנו את התאוות של העולם הזה. זאת אומרת, שהמרירות שבקליפה זה שאדם אומר, למה לא השגתי את התאוות שלי? למה אין לי עוד, למה לא קיבלתי מזוודה מלאה כסף הביתה? למה לא, כל כך רציתי איזה סוג של תאווה, למה לא השגתי את זה? זה המרירות. ברגע שאדם מקבל את זה, הוא מתמלא בשמחה. אומר בעל התניא, זה הבחינה של גלות הלב. גלות הלב זה מרירות מהעולם הזה ושמחה בשמשיגים את משיגים את ההישגים, משיגים את התאוות של העולם הזה. הגויים, אצל הגויים, אין להם מציאות, הם לא יכולים להרגיש את המרירות ואת השמחה שבקדושה. כל המקום שלהם זה הבחינה של הירידה. הם 200 עצובים שהם לא משיגים את הרצונות שלהם שבעולם הזה. 200 שמחים כשהם משיגים את התאוות של העולם הזה. אבל אנחנו בדיוק הפוך. אנחנו רוצים להוציא את עצמנו מהמקום הזה. שהמרירות שלנו תהיה מרירות שאנחנו רחוקים מהקדוש ברוך הוא. והשמחה שלנו תהיה שנזכה להרגיש איזה זכות יש לנו שאנחנו עושים על כל מצווה ומצווה. זה המקום של הלב שבקדושה. אז הירידה של הלב זה שבצד, מבחינת הצד השמאלי, יש לנו מרירות על העולם הזה, שאין לנו עולם הזה. צריך לתקן את זה. צריך להעלות את המרירות, ממרירות של העולם הזה למרירות שבקדושה. שבאמת החסרון האמיתי שחסר לנו זה הקדוש ברוך הוא, לא העולם הזה. איך עושים את זה? אז לפני שנתיים אמרנו עצה. עצה שאנחנו אומרים את זה גם מניסיון. היא מאוד עוזרת בדבר הזה. שעכשיו, להתחיל את זה בשלושת השבועות. העיקר זה לעשות את זה בשלושת השבועות, אבל אפשר להמשיך את זה גם אחר כך. שכל אדם יישב, אם הוא נשוי, שישב עם אשתו, אם לא, שישב לבדו, ויקח דף ועט. ויכתוב 10 דברים שחסר לו.
לדוגמה, מה חסר לנו? כמו שמישהו אמר לי שיש לו מכונית 2012, רוצה 2016. שאלתי אותו איזה מכונית אתה רוצה? הוא אוהב BMW. אמרתי לו, הדבר הראשון שאתה רושם בחסרונות שלך, BMW 2016. אמרתי לו, אחר כך, מה עם הדירה? אמר לי, האמת שאם היה לי עוד שלושה חדרים בדירה, היה הרבה הרבה יותר טוב. אמרתי לו, תרשום, שלושה חדרים, חסר לך, זה הנקודה השנייה. אחר כך שאלתי אותו כבר, ראיתי שהוא נפתח, ליבו נפתח, אמרתי לו, מה עם מרפסת, גינה, לא, אשתך לא רוצה גינה, מרפסת, אולי פנטהאוס, מה אתם רוצים? הוא אמר, בעת שאשתי כבר אמרת לי שחסר גינה. תרשום, נקודה שלישית, חסר לך גינה. ככה לעשות 10 דברים שחסר. בפשטות, לכל אחד חסר בוודאי $2,000 כל חודש, זה הפשט של המציאות שלנו. לרשום גם את הנקודה הזאת. שאדם ירשום לפחות, אפשר יותר, אבל שישתדל לפחות 10 דברים שחסר לו, מה חסר לו בחיים? עכשיו, עם הרשימה הזאת, ב-13 שבועות לבוא לעשות התבודדות. לקחת את הרשימה הזאת, לעשות התבודדות, לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, אני רוצה להגיד לך, אמרו לי להכין רשימה, חסידי ברסלב אמרו לי להכין רשימה, אני מכין רשימה. אני מתבטא לחסידי ברסלב. אני בא אליך עם רשימה. רשימה, ואני רוצה, עכשיו אני מבקש ממך, הנה, זה החסרונות שלי. חסר לי ב-2016. חסר לי שלושה חדרים בדירה, אשתי רוצה גם גינה, בשביל שלום בית, תן לה גינה, ואם אפשר גם בריכת שחייה קטנה, לא משהו מפואר, בשביל הילדים. וחסר לי עוד $2,500 כל חודש, אם אפשר לקצר את שעות העבודה מ-8 שעות ל-4 שעות, מה טוב, אני קצת יוכל יותר לישוב הדעת, אני קצת אתפלל יותר טוב וכן הלאה. אחרי שגומרים את כל ה-10 דברים האלה, שזה החסרונות שלנו, עכשיו בשלושת השבועות צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, מה חסר לנו? זה עבודה מאוד גדולה. לזכות להגיד לקדוש ברוך הוא את כל החסרונות. אחרי שגומרים להגיד את כל הרשימה הזאת, להגיד לקדוש ברוך הוא, הרשימה הזאת זה האמת, זה מה שחסר לי. עכשיו אני רוצה להגיד לך את האמת לאמיתה, רק אתה חסר לי. רק אתה חסר לי. זה האמת לאמיתה. זה התיקון של שלושת השבועות שאנחנו נזכה להגיע לנקודה הפנימית, להבין שבאמת חסרונות העולם הזה, אם תקבל את החסרונות האלה, בהבטחה מוחלטת, מילית את כל ה-10 חסרונות, תוך 3 ימים נולדים לך 20 חסרונות חדשים. זה כלל גדול, זה כלל גדול. כמה שאדם יקבל את העולם הזה, מיד נולדים בתוכו חסרונות חדשים. קיבלת בייבי 2016, תוך 3 ימים אתה כבר רוצה מטוס פרטי. זהו, מעכשיו אתה כבר נמצא בעצבות, למה אין לך מטוס פרטי? אתה 3 ימים, הכי הרבה יכול ליהנות מהמכונית החדשה. זה נותן לך 3 ימים ליהנות. מדוע? זה חוק בבריאה. אם אתה מרגיש שהחסרונות שלך זה העולם הזה, זה גשמיות העולם הזה, תקבל אותם, תקבל את החסרונות האלה, תהיה בשמחה, כמה זמן? 3 ימים. אחרי 3 ימים, במקום 10 דברים, פתאום ירדו לך לתוך הראש, לתוך הלב, 20 דברים שחסר לך, תהיה עצוב פי 10 ממה שהיית עצוב לפני שהיה לך את ה10 דברים האלה. מדוע? כי זה נקרא אלמא דשיקרא. אלמא דשיקרא זה שכביכול היצר הרע מראה לנו שחסר לנו את העולם הזה. אבל זה הבירור של שלושת השבועות, זה להבין, להשיג את הפנימיות של הדבר. לא זה מה שחסר לנו באמת. מה שחסר לנו באמת, החסרון האמיתי שחסר לנו, זה רק להרגיש את הקדוש ברוך הוא. אדם שזוכה, אפשר כל אחד קיבל לפחות ניצוץ אחד. יש עת רצון, קיבל פתאום הערה. לפעמים כדאי להיזכר בדבר הזה. שאדם מרגיש פתאום קרבת השם, באותו רגע שהוא מרגיש קרבת השם, מה הוא צריך את כל העולם הזה? באותו רגע הוא אומר, אני מבטר על כל העולם הזה. לא, אומרים לו, בוא ניתן לך העולם הזה. הוא אומר, לא רוצה שום דבר, תקחו את זה ממני. תרחיקו את זה ממני. אפור, זה מפריע לי, זה מבלבל אותי, הצלחות העולם הזה. לכן, זה נקרא תיקון הגלות. תיקון נקודת הגלות זה שאדם זוכה להבין ולהשיג, הוא זוכה להבין ולהשיג שהחסרון האמיתי זה לא קנייני הצלחות תאוות העולם הזה. זה לא זה הנקודה, אלא החסרון האמיתי זה חסר לנו בלב את הקרבה לקדוש ברוך הוא. זה החסרון האמיתי וזה השמחה האמיתית שאנחנו מרגישים שאנחנו זוכים לעבוד אותו מתוך המציאות של העולם הזה. לכן, עד תשעה באב, כולל תשעה באב, כל יום צריך להגיד לקדוש ברוך הוא 10 דברים שחסר לנו בעולם הזה. אבל אחר כך, להגיד לקדוש ברוך הוא, אבל אני אגיד לך את האמת לאמיתה, רק אתה חסר לי, לא העולם הזה חסר לי. פעם, היום, במשפחה ממוצעת, אם אין 13 סלטים בשבת,
כי יש משפחות, אתם במצוקה, ירדו לשבע סלטים, 13 ירדו לשבע סלטים. אתם יודעים מה קורה בבתים, אתם בטח יודעים, זה דיכאון. האישה בדיכאון. אבל אני רוצה לחזק אותה. הוא אומר, לא נורא, זה, יש לנו שבע סלטים, זה כנגד שבע ספירות של העולם האצילות, זה השבע תחתונות. אני אומר, לא, לא, אבל היוד ג' זה יוד ג' למידות של רחמים, זה שיחה מאוד גבוהה העניין של הסלטים. אז אדם, אדם היום קצת חסרונות, הוא כבר מרגיש עם עצבות. זה רק לזכור, לפני כמה עשרות שנים, איך היו חיים במדינה שלנו, ועל... על היו קונים חתיכת עוף לשבת, זה היה חג, חגיגה, לא הרגיש את זה בכלל. מדוע? בגלל שכל הרצון, הצורך לעולם הזה, זה התיקון של הגלות, זה הנקודה הפנימית. שכל התיקון של הגלות הפנימי זה להבין שמה שאנחנו מרגישים וחושבים שהעולם הזה חסר לנו, זה מצד הדמיונות. זה השקר של היצר הרע. זה חזק מאוד, זה לא דבר פשוט לברר אותו. זה באמת מאוד עוצמתי. אבל העבודה, זה שלושת השבועות, זה לזכות להבין מה חסר לי באמת, חסר לי להרגיש אותך, הקדוש ברוך הוא. אם הייתי מרגיש אותך, אין לי שום חסרון, הכל טוב. אז בסדר, נוכל שבע סלטים, לא נורא, אני יכול להסתפק בשבע סלטים, בכל סעודת שבת. זה לעשות כוונות של שבע ספירות תחתונות של עולם האצילות, בכל סלט וסלט. אז הבחינה הזאת, זה העבודה שלנו בשלושת השבועות בין המצרים. ואז, ככל שאדם זוכה, לתקן את המידה הזאת של החסרון, אז האדם מתחיל להרגיש גם את השמחה, את השמחה של כל מצווה ומצווה שהוא עושה. כי הרבה פעמים קשה להרגיש שמחה מהמצוות. מדוע קשה לנו להרגיש שמחה מהמצוות? רבנו אומר שאדם צריך לשמוח בכל נקודה טובה, בכל דבר טוב שהוא עושה. התורה הזאת זה תורה מאוד ידועה. כולם מכירים את התורה הזאת בליקוטי מוהר"ן, או שומעים שיחות על זה, יודעים את היסוד הזה. לשמוח בכל דבר ודבר. הרבה פעמים אמרו לי, ובאמת גם אני הרבה פעמים הרגשתי את זה, להבין את העצה של רבנו, את התורה הזאת של רבנו, קל להבין את זה. רבנו אומר, יסוד גדול מאוד, לשמוח בכל דבר ודבר טוב שאתה עושה. להבין את זה זה קל. לקיים את זה כמה זה קשה. כמה קשה לקיים שבאמת היום אני אהיה בשמחה עצומה שהנחתי תפילין. רק מהנחת התפילין שאני אקרוא להם בשמחה. כי זה רק יחידים בדור יכולים להיות בשמחה מהדבר הזה. מדוע? מכיוון שמידת השמחה בתוכנו לא נמצאת במקום הנכון. אנחנו עכשיו היינו שמחים אם היה בא שליח של איזה חברה והיה בא עם מפתחות ואמר, תשמע, בחוץ מחכה לך מרצדס 2016, בבגז יש לך מזוודה עם חצי מיליון דולר, מזומן, זה הכל כסף חדש, אף אחד לא, זה, הוא קדוש וטהור, כי אף אחד לא נגע בו, כמו דברים שהם לא נגעו בהם יד אדם, זה עדיין בקדושה גדולה. איזה שמחה, זה נקרא שמחה. בגלל שיש לנו את השמחה מהעולם הזה, קשה לנו להרגיש את השמחה מהמצווה. זה הנקודה הפנימית. לכן העבודה שלנו, בשלושת השבועות זה תיקון המרירות ותיקון השמחה. זה נקרא תיקון הצד השמאלי והצד הימני של הלב. זה לזכות להבין שבאמת החסרון האמיתי שלנו זה הקדוש ברוך הוא. ובאמת ראינו צדיקים מאוד גדולים, צדיקים מאוד גדולים שזכו להרגיש את זה, היה כמה שהם היו בצמצומים, בקשיים של העולם הזה, שום דבר לא היו מרגישים. היו מרגישים שהם נמצאים בעולם האצילות, בגן עדן, בשיא החסרונות של העולם הזה. לא היו מרגישים בכלל את החסרונות. לעומת זה, שאדם לא זוכה לנקודה הזאת, תן לו את כל העולם הזה, את כל ההצלחות של העולם הזה, והוא כל הזמן מסתובב עם מרירות, כעס, הקפדה, עצוב כזה, אין לו שום שמחה. אז זה העבודה שלנו בשלושת השבועות, וזה תיקון של חורבן בית המקדש. יהי רצון שנזכור.